על מה נדבר? על מה נדבר? סרט ימי תשובה, על מה נדבר? על אהבה, על יראה, על תשובה, על חרטה, על מחילה, סליחה, כפרה, ראש השנה, יום הכיפורים, תקיעת שופר, הכתרת המלך, התחלה מחדש, התחדשות. אפשר הרי, כל התורה נמצאת בימים האלו, כל החיים, כל היהדות, כל המאבקים, כל ההתלבטויות, כל ההתמודדויות, הכל נמצא בתוך הימים האלו. אבל חשבתי בואו נדבר אמת. אמת זה בואו נדבר על המציאות. אין כאן אחד או אחת שלא מחזיקים משהו על מישהו. אני לא מכיר את הציבור באופן אישי, אבל אני מתאר לעצמי, אם אתם דומים לי ואני דומה לכם, אז כל אחד סוחב משהו על מישהו. לכל אחד יש מטען בלב, כעס, תסכול, אכזבה. איזושהי הרגשה לא טובה על איזשהו אדם בעולם, לפעמים זה על אדם קרוב חלילה, בעל או אישה, הורים וילדים. לפעמים זה על הבוס, לפעמים זה על שכן. לפעמים זה על חבר מהילדות שהיה לנו. כל אחד מאיתנו נושא אבון. מסתובב עם מטען כבד של הקפדה, של תסכול, של כעס, של אכזבה כלפי מישהו. והשאלה היא מה עושים עם זה. מגיע יום הכיפורים, ואדם רוצה להתחדש ולהשאיר את השנה הקודמת מאחור. אבל איך אפשר? השנה היא חדשה, אבל אני אדם ישן. את הכעסים שלי אני לוקח איתי. מה אני עושה עם כל באמת ההקפדות והכאב והצער שיש לי על כל מיני אנשים אחרים? איך משיגים סליחה? איך משיגים מחילה? מה הפילוסופיה? מה רוצים מאיתנו? זה באמת מאוד קשה, זה מאוד קשה. קל לנו לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, אבל כמה קשה לנו לסלוח בעצמנו. כמה קשה לנו להישיר מבט לאדם שפגע בנו, ולהגיד הכל בסדר, נמשיך הלאה. להחליק לעבור על פשע, לעבור על המידות, להגיד בסדר, נמשיך הלאה. קשה לנו, קשה מאוד מאוד. אומרים הרי, מספרים, ליל יום הכיפורים. אני יודע איזשהו בית כנסת באוקלהומה. איך אני אגיד עם הרבה הצער, זה בית כנסת של 3 ימים בשנה. יומיים ראש השנה ויום אחד יום הכיפורים. אתם יודעים למה תפילת נעילה נקראת נעילה? כי נועלים את בית הכנסת עד השנה הבאה. ערב יום הכיפורים בית הכנסת מלא מפה לפה, היחידה שבנפש מתגלית במלוא עוצמתה. היופי היהודי מתגלה בטהרתו. אין כיסא אחד פנוי למעלה ולמטה. 1,000 איש. הרב עולה על הבמה לתת את הדרשה השנתית שלו, הזדמנות אחת לפגוש את הציבור. הוא פותח בשאלה, רבותיי וגבירותיי, למי אין שונאים? מי מוחל וסולח לכולם ואין לו שום שונא בעולם? אף אחד לא מרים את האצבע. 500 גברים, 500 נשים, אין כאן אחד או אחת שאין לו שונאים. הרב בהלם הוא שואל, רבותיי וגבירותיי, אנחנו פה 500 זוגות, 300 משפחות. אחד. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, אחד שליבו ישר ואין לו שונאים. זז אבינון בעזרת נשים. מוציאה את הראש אישה קשישה בת 99, והיא לוחשת, הרב, לי אין שונאים. הרב אומר, הנה אישה מבוגרת שלמדה ממרום גילה למחול ולסלוח, ואין לה שונאים. היא מוציאה שוב את הראש ואומרת, לא זאת הסיבה, כולם כבר מתו. איך חיים ומוחלים? איך חיים וסולחים? זה מאוד מאוד קשה. כדי לסדר את האוזן עד כמה קשה לסלוח. שמעתי פעם סיפורון מקסים, אנקדוטה כל כך אמיתית. היה פעם יהודי, איך אני אגיד טוב, בכפר סבא אין כאלו, בראשון שממנה באתי. פה כולם, ברוך השם, מושלמים. אבל בראשון יש יהודי שחצן. מכירים תכונה כזו? שוויצר. מתנשא. לכל אחד יש לו מה להגיד. יושב בבית כנסת ולכל אחד שיוצא יש לו איזה הערה. לאחד הוא אומר, מה איך אשתך? ולהוא אומר, ומה עם הילד שלך? נו, חזר לישיבה, איפה אותו מהישיבה? חזר לישיבה. מסתדר? להוא אומר, תגיד לי, מה עם הבן שלך שלא מסתדר עם אשתו? הסתדרו פה? לכל אחד יש לו מה להגיד. כל שבוע איש או אישה יוצאים בוכים בגללו מבית הכנסת. הגיע ערב יום הכיפורים, הוא עושה חשבון נפש. הוא לא יכול להסתכל במראה. הוא אומר, אני שק של אבונות, שק של לכלוך. יום הכיפורים אינו מכפר על אבונות של בן אדם לחברו. איך אני אגיע עכשיו ליום הכיפורים יכה על החזה, כשאני יודע ש50 איש בכו בגללי השנה? הוא הולך לרב, הוא שואל כבוד הרב, כך וכך עשיתי. מה תהיה כפרתי? שואל אותו הרב, תגיד לי, בכמה יהודים פגעת השנה? הוא אומר 50 שבתות, 50 איש. אומר לו הרב, תשמע, בחוץ יש אתר בנייה, יש קרש.
תרים שם את הקרש, תדפוק בו 50 מסמרים. אחר כך תלך מאחד לאחד שפגעת, בוא תבקש סליחה. אם אנשים ימחלו לך, אתה תשלוף מסמרים. עם כל מחילה תשלוף מסמר אחד. סוף היום, אם הוצאת את המסמרים, תחזור אליי. בסדר? הוא מתקשר מאדם לאדם ומתבקש סליחה, תסלחו לי, אתם יודעים, הפה שלי זה האויב שלי. אני לא שולט בו, הפה שלי פועל מעצמו. תעשו לי טובה. יום הכיפורים תרחמו עליי והקדוש ברוך הוא ירחם עליכם. נו, מי שומע את זה וליבו לא נפתח. עוד אחד מוחה לו ועוד אחד צולח לו ועוד אחד מחפר לו. סוף היום הוציא את כל 50 מסמרים. הוא חוזר לרב עם הקרש ואומר, עשיתי ככל אשר ציוויתני, השקיף ממעון קודשך וברך את עמך ישראל. אומר לו הרב, תסתכל, את המסמרים הוצאת, החורים נשארו. אנחנו רוצים להוציא את המסמרים, אבל מה עושים עם החורים? מה עושים עם הכאב? מה עושים עם ההשפלה? מה עושים עם ההרגשה שרמסו אותנו? עם הפציעה שלא ראו אותנו, שלא ספרו אותנו? זה מאוד מאוד קשה. אז בא יום הכיפורים ומצפים ממך, אומר השולחן ערוך, כותב רבינו הזקן, והנפגע לא יהיה אכזרי מלמחול. כותב הרמב"ם, דרך הגבעונים שלא מוחלים. לכן אמר דוד המלך, לא מבני ישראל המה. יהודי מוחל. למה ליהודי אין לב? ליהודי אין זיכרון? ליהודי אין רגשות? ליהודי אין טראומות? מה זאת אומרת יהודי מוחל? מאיפה מצפים שנמחל? יהודים יקרים, בואו נפתח ביחד. אחת הנקודות הכי יפות שאני מכיר, שמישהו שמע פעם. זאת נקודה שאני חושב עליה כבר 13 שנים, וכל שנה אני מבין אותה עוד קצת. מתבגרים, רבים, מסתבכים עם החיים. אז כל שנה אתה מבין עוד קצת ועוד קצת את הנקודה העמוקה הזו. בואו נדבר על אחת השאלות הגדולות ביותר בפשט התורה. אני לא יודע אם בכל התורה יש שאלה יותר קשה, יותר רועמת, יותר מפריסה, יותר מרגיזה, יותר מדהימה, יותר מהממת מאשר השאלה הקשה הזאת. מה יוסף הצדיק רוצה מהאחים שלו? איך האיש הגדול הזה מתנכר, מתעלל, מתעמר באחים שלו? מילא בהם נגיד שיש לו איתם חשבון, חלילה. אבל באבא יעקב, בבנימין, החסיד והצדיק שלא עשה לך כלום. מה המהלך של יוסף הצדיק? מה הוא רוצה מהאחים שלו כשהוא שוב ושוב מתעמר בהם, מטלטל אותם, מתזז אותם, הלוך וחזור, משאיר אצלו את שמעון, דורש את בנימין, מעיר לילות על בנימין? מה האיש הגדול הזה רוצה? בואו נזכר בבקשה בסיפור הכל כך קשה והמדהים הזה מספר בראשית. 22 שנה יוסף לא רואה את אחים שלו. 22 שנה. אנחנו מבינים מה זה 22 שנה? 22 שנה זה דור, זה חיים שלמים. בבני ברק, ב-22 שנה, יולדים ילד, מחתנים אותו, רואים ממנו נכד. 22 שנה זה חיים. יוסף הצדיק 22 שנה בגלות, מורחק, מגורש, בודד, מנוכר. 13 שנים בכלא לבד. מתחתן, הולך לחופה לבד. מה את הבן הראשון לבד? מה את הבן השני לבד? חי חיים של אומללות, של בדידות וניכור 22 שנה. חולפות 22 שנה, ורק בעולם של הקדוש ברוך הוא יכולות להיות מהפכות כאלה. הם נעמדים לפניו. הוא הילד המסכן ששכב בבור, שכמעט שמעון ולוי תקעו בו חרב. הוא עכשיו האיש החזק בעולם. הוא משנה למלך מצרים, והם, אלה שאתמול דרסו אותו, תלויים בו לחיים ולמוות. תלויים בו אם ייתן להם לחם ויחזיק אותם בחיים. אני שואל אתכם, מוריי ורבותיי, ציבור קדוש, אנחנו יכולים להתחבר לסיטואציה. 22 שנה אתה לא רואה את האחים שלך. פתאום הם מופיעים לפניך 10 אנשים, גיבורים חזקים, עם גלימות של הראשון לציון. בנים של יעקב, נכדים של אברהם ויצחק. מה אמור לעשות בן אדם נורמלי שדם זורם לו בלב? אני לא יודע אם לחבק ולנשק כי קשה לך, טראומה את פוצעת אותך, אבל ללחוץ את היד. להגיד שלום, אני אחיכם העובד. תראו, אני לא חס ושלום, אני לא אנקום ולא אנטור, אני לא אריב אתכם למוות. קחו את האוכל, תחזרו הביתה. היה לי טוב עד היום 22 שנה שקט, התחלתי את החיים מחדש. תחזרו לאיפה שבאתם, אני לא אכעס עליכם, תספרו לאבא שאני חי. אם הוא רוצה שהוא יבוא לבקר אותי, הכל בסדר, תחזרו לאיפה שבאתם. מה הוא עושה? הוא מתחיל הצגת תיאטרון של 3 מערכות
שכל אחת נראית לכאורה, תסלחו לי על הביטוי, יותר אכזרית מקודמתה. מרגלים אתם, לראות ערוות הארץ באתם. אתם באתם לפגוע בביטחון הלאומי. אתם באתם לפרוץ את הסודות שלנו. אתם באתם להפיל אותנו. הם נחרדים, עולה להם על החצדה. להאשים אזרח זר בריגול, זה מוות. הם מצטמרונים ואומרים, לא היינו מרגלים. מה פתאום? באנו לבקש אוכל, אנחנו אנשים רעבים. השארנו בבית אבא זקן עם ילד זקונים קטן, ובאנו לבקש אוכל בשבילם. לכו תביאו את הילד צעיר. וכערבון, אני משאיר פה את שמעון. אנחנו מבינים, רגע, מה המשמעות של מה שהוא דורש מהם? מה אתה רוצה מאבא? אבא שלפני 22 שנה שחל לדעתו את יוסף, עכשיו גם מאבד את שמעון. ועוד מעט יצטרך גם לאבד את בנימין. אבא הרי לא מאמין להם. מי ששיקר פעם אחת, ישקר גם פעם שנייה. אבא כבר לא מאמין להם. אבא לא יודע מה הם אומרים אמת ומה הם לא אומרים אמת. יעקב אבינו אומר, עליי היו כולנה, וירדתי ביגון שאולה. יעקב אבינו אומר לעצמו, על עצמו, שלא נדע, אני ראיתי את הגיהנום בחיים. האדמה נפתחה תחתיי בחיים, כי 3 ילדים איבדתי. בתפיסה שלו, יוסף לא חזר, גם שמעון ובנימין אולי לא יחזור. מה אתה רוצה מאבא? וזה לא מספיק. הם באים עם בנימין, ומה הוא עושה? קשה אפילו לחזור על זה. אינקוויזיציה. בודה ראיות. עלילת דם קלאסית. עלילת הדם הראשונה המתוארת. הוא לוקח את גביע הכסף, תומן אותו באבטחת בנימין, ואז מקים כל צעקה. מי ראה את גביע הכסף שלי? זה לא גביע שקונים מהצורפים. זה גביע הקסם. זה גביע הפלא שבו נחש ינחש יתרשם כמוני. לגנוב גביע של שליט מצרים. הם נחרדים, זה אין האשמה. אתם יודעים, זה כמו לקייס את פוטין. זה לא מומלץ. היד לא תצא לו מהכיס. להאשים אותנו, ילדים שלי, שאנחנו נגנוב גביע מהשולחן של משנה למלך מצרים, צריך להיות מטורף כדי לעשות דבר כזה. הם אומרים מי שגנב יישאר עבד. בודקים את השקים. בגדול החלו ובקטון קהילה, מוצאים את הגביע אצל בנימין. ויוסף דורש אותו לעבדות. יוסלם, מה אתה רוצה? יוסף הצדיק, בסך הכל בכל התנ"ך יש 2 אנשים שנקראים צדיקים, נוח ויוסף. 3,000 שנה מבריאת העולם עד עזרא ונחמיה. הם צדיקים. אברהם לא צדיק, משה לא צדיק, אם יעקב לא צדיק. נוח ויוסף, 2 צדיקים יש בכל התנ"ך. על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. יוסלם צדיק. מה אתה רוצה מבנימין? אולי חס ושלום נגיד, יש מפרשים, אולי היה לו איזה כעס על אבא, הוא לא ידע למה אבא שלח אותו, אולי יש ספרים שכותבים ככה. זה אפילו מובא בהערה בליקוטי שיחות, לא להאמין. מאיזשהו ספר, שנקרא ביאור. אבל על בנימין בוודאי אין לך שום חשבון. בנימין בוודאי האח היחיד שנשאר נאמן לך. הפעם הראשונה שיוסף בוכה, מתי היא? 22 שנה לגבר הזה אין דמעות. לא בבור הראשון, לא בבור השני, לא בחופרי, לא בברית הראשונה ולא בברית השנייה. מתי הפעם הראשונה שהוא בוכה? שהוא רואה את בנימין. וירץ החדרה לבכות. כי נחמרו רחמיו. הוא יכול לראות, בנימין זה אימא. הוא רואה מול העיניים את רחל, הוא יכול להישאר אדיש. גם לא נגמרת הסבלנות. ומה המענה? להעליל עלילת דם שפלה ונוראה שלא הייתה ולא נבראה על הילד המתוק הזה, שהוא גנב את גביע הכסף. מה יוסף רוצה? יהודים יקרים, יש רעיון שכתוב בהרבה מפרשים. בעצם אספתי אותו מכל המפרשים ביחד, כל אחד אומר מילה אחת. אבל הרוח הזאת כתובה בכל המפרשים, וכולם אומרים את אותה הנקודה. אם אנחנו מתבוננים היטב במה שהם אומרים. יוסף לא מדבר עם האחים שלו, הוא מדבר איתנו. יוסף עושה את הניסוי הפסיכולוגי הכי חשוב בהיסטוריה. יוסף עושה מבדק פשוט שנוגע לחיים הקטנים של כל אחד ואחת מאיתנו כשנצא מפה. עם הבעל והאישה והילדים וההורים וכל מערכות היחסים שאנחנו מנהלים. יוסף עושה בדיקה פשוטה. האם אנשים הם רעים, מנובלים ומושחתים? חלילה. או שבני האדם הם יצורים נפלאים, צלם אלוקים. רק בני האדם מאבדים את הראש בקרבות הישרדות. כשבני האדם, כשאנחנו מרגישים נרדפים, אנחנו מתנהגים כמו בעלי חיים. יוסף רוצה לבדוק בעצם את האחים שלו.
אלו שזרקו אותו לבור, האנשים שהיו קשה לחזור על זה, הכי רעים אליו בהיסטוריה. ולכו ונהרגנו, ולכו ונשליחהו באחד הבורות ונראה, ולכו ונמכרהו כמו זוג נעליים לישמעאלים. עכשיו יוסף מחכה 22 שנה להבין את המניע. מה הם רצו? האם הם היו פשוט, האם בני אדם הם פשוט אנשים מושחתים, שלא רואים אף אחד חוץ מעצמם? אדם לאדם נאצי, חס ושלום. או שהאחיו שלו בסך הכל היו רדופים. הם היו בקרב של הגנה עצמית, ואנשים בקרב של הגנה עצמית מאבדים את הראש. זה לא בא מרוע, זה בא מהישרדות. זה הבדל, זה שמיים בארץ רוע והישרדות, זה לא אותו עולם בכלל, זה לא אותו מניע. מה יוסף עושה כדי לבדוק? מאוד פשוט. הוא מחזיר אותם שוב אל הלילה ההוא. 22 שנה יוסף מחכה לתשובת המשכן. להחזיר אותם שוב אל הלילה ההוא, ולראות איך הם מגיבים. הוא מפריד בינם לבין בנימין. הוא מאשים את בנימין בהאשמה נוראה כמו שהאשימו אותו. בנימין הוא בן רחל כמוהו. שוב לעורר את המתח של בני לאה ובני רחל, והוא מחכה לראות איך הם יגיבו. האם הם יגידו גנב? שילך לעזאזל. לא ערבתי על ילד גנב, ערבתי על ילד ישר, שילך לשיקום. שיגנוב פה, שלא יגנוב מהבית. או שהם יקומו ויגידו, לא, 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 לא. לפני 22 שנה הפקרנו אח, הפעם לא נעשה את זה שוב. כל התוכנית של יוסף הצדיק היא שוב להביא אותם לאותה הנקודה, שבה הם עומדים מצד אחד, אח אחרי אח מואשם בהאשמות נוראות, והוא מחכה לראות איך הם מגיבים. למה? מאוד פשוט. אדם רע ממשיך להיות רע. אדם טוב שנמצא בקרב להגנה עצמית, טועה פעם אחת ומתקן בפעם השנייה. הוא לא טועה פעמיים. יוסף ממתין לראות באיחור של 22 שנה, האם הם יתקנו מה שהם קלקלו אז, או שהם ימשיכו באותה הדרך. וכשקם יהודה ואומר, עבדך ערב את הנער, ואני אשאר פה והגנב הזה יחזור לעבדות, יוסף לימד אותנו משהו. אנשים לא רעים. אומרים שאין גבר רע, יש גבר רעב. אומרים שהרשלה, פעם הגיע לעיר בשעת הערב, והוא רעב מוות, ומסכן תמיד היה עני ואביון ולא היה לו מזל. שאל איפה הגביר של השכונה, ואתם יודעים, לקדוש ברוך הוא יש חוש הומור, אז בכל שכונה כולם עניים ואחד גביר, שיהיה במי לקנא, במי לקלל וכו'. אז הוא נכנס, שואל איפה הגביר, אתה רואה את הבית הגדול, פה הגביר. אמרו לו, אבל זה קמצא, לא יכניס אותך הביתה. אני לא מתערב לכם בביזנס, אתם אל תתרבו לי בביזנס. אתם יודעים שפעם הרשלה, לא יודע אם זה אותו הרשלה, או במקרה אחר, הוא דופק אצל רוטשילד ב-4 לפנות בוקר. מעיר את רוטשילד מהשינה ב-4 לפנות בוקר, מקיש לו בדלת. רוטשילד מתעורר, מסכן, עובד כל כך קשה, כבר עוד שעה צריך לקום. פותח את העיניים, מה אתה רוצה הרשלה? אני רוצה לדבר, צריך לחתן את הבת, צריך עזרה, מה? אומר רוטשילד, אבל למה ב-4 לפנות בוקר? אומר הרשלה, אדוני, אני לא מתערב לך בביזנס, אתה אל תתערב לי בביזנס. אני לא אומר לך מתי לקום, אתה תגידי מתי לקום. על כל פנים, אז הרשלה מגיע לעיר ושואל איפה הגביר, אמרו לו פה הגביר, מקיש בדלת למטה, פותח המשרת, חנות בטוקסידו, מה אתה רוצה? את בעל הבית. בעל הבית אוכל ארוחת ערב, הוא לא מקבל אוכל. תגיד לבעל הבית שהגיע אורח מוורשה. ורשה זה היה העיר שהגביר הגיע ממנה לפני 50 שנה, ברח כנער בן 18, התחיל את העסקים והפך להיות גביר. הגיע אורח מוורשה, הוא עולה למעלה, הגיע, תעלה אותו. הרשלה נכנס, נוטל את הידיים, רואה חלה לבנה, בחיים לא ראה דבר כזה, בשר ודגים וכל מיני מטעמים. מתחיל לאכול, הגביר שואל, מה נשמע בוורשה? בסדר. תגיד לי, מה עם מוישלה, הגבאי של בית הכנסת? כמה אהב אותי? נותן לי צביתה בלחם, נותן לי סוכריות, מה איתו? הרשלה אומר לא נעים, מוישלה מת. אוי מוישלה, איזה יהודי יקר, כמה חבל שלא נפרדתי ממנו. הגביר מתאבל 10 דקות, הרשלה בינתיים מסיים את הדגים. עוברים למרק. תגיד לי, ומה עם יצחק? החנווני במכולת שהיינו חוזרים בסוף יום, היה קורא לנו להגיד פסוק, נותן לנו תמיד איזה ממתק, מה איתו? גם הוא מת. עוד 10 דקות של אבל, הרשלה גם מסיים את המרק, עובר לבשר. מה עם הרב, מה עם הגבאי, מה עם השמש? כולם מתו. בסוף הסעודה שואל הגביר את הרשלה, הייתה מגפה בוורשה, אני לא שמעתי שכולם מתו, מתי זה קרה? אומר הרשלה, כשאני רעב, כולם מתים. טוב, אז אמרנו, איפה היינו? אמרנו אין גבר רע, יש גבר רעב, ובכלל אין אדם רע. יש אדם שמגן על עצמו. ובקרב להגנה עצמית, כשאנחנו רדופים, אנחנו עושים טעויות נוראות. וזה העניין. למה לסלוח? למה למחול? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בימים האלה?
הוא אומר, תאמינו לי, אני מכיר את בני האדם. בני האדם לא רעים. בני האדם הם לכל היותר טיפשים, אבל הם לא רעים. על טיפש לא צריך לסלוח. על טיפש צריך להגיד פרק תהילים. אם הוא מאוד טיפש צריך להגיד 3 פרקי תהילים. אבל אין טעם לסלוח, אבל רגע, זה פשוט לא התגובה הנכונה, זה לא המקרה, זה לא האירוע, כמו שאומרים היום. האירוע הוא שיש פה בן אדם, או שפיתח דמיונות, או שהוא באמת רדוף, והוא נלחם. אז מה צריכים לעשות? ולא יכלו דברו לשלום. כל הצרות עם יוסף הצדיק התחילו, שהפסיקו לדבר. כשאחים מפסיקים לדבר, אתם יודעים מה מחליף את הדיבור? הדמיון. הדמיון מתחיל לעבוד. ופתאום מתפתחים דמיונות. וואלה, הוא הופך להיות דמון, הוא הופך להיות שד משחת. רשע מרושע, בן בליעל, מושחת גמור. שוכחים איפה היינו לפני חודש. כשלא מדברים, מדמיינים דמיונות. ומפה כל הצרות, ולא יכלו דברו לשלום. אומרת לנו התורה, לא תשנא את אחיך בלבביך, תוכיח את עמיתך. אתה כועס, אל תחניק את הכעס. אל תלך לטיפול אחרי, לא, זה מה שכתוב. תוכיח. לך דבר עם הבן אדם, תפרוק את מה שיש לך, תפתרו את הבעיה. למה הדבר דומה? רוצה אני לספר לכם. סיפור, אתם יודעים מה? זה לא סיפור, אנקדוטה אמיתית שהייתה איתי. בליל הושענא רבה, השנה אני לא אספיק, אבל בשנים הקודמות, הייתי מסיים את הלילה כל שנה באלקנה בשכונה הצפונית. ליל הושענא רבה זה לילה של שיעורים, 8 בערב עד 4 לפנות בוקר. אני רץ ומתרוצץ. והיו כמה שנים שב2:45 לפנות בוקר, שיעור אחרון, הייתי באלקנה בשכונה הצפונית. לא זוכר, זה היה 2 או 3, זה היה בשלהי הקורונה. אני מסיים 3:45, בקושי עומד על הרגליים, זה כבר אחרי 6 או 7 שיעורים, שאני גם נוסע מאות קילומטרים, בקושי עומד על הרגליים. אני יוצא מבית הכנסת, נכנס לסוכה, צד ימין עומדת סוכה. נכנס לסוכה לשתות משהו, לכבד את הסוכה, בכלל המנהג בליל הושענא רבה, להיכנס לסוכה לאכול משהו. אני זוכר שהחזקתי ביד ארטיק, לא יודע למה החליטו לכבד אותי בארטיק, שם באלקנה. ארטיק צהוב אני זוכר זה היה. אני עומד עם ארטיק, מברך, זה מה שהיה בסוכה לברך. ניגש אל היהודי שלא ידעתי אז את שמו ואינני יודע היום את שמו. והוא אומר לי, הרב שניאור, אני חייב לך תודה. אנחנו בתחילת שנה, אני חייב לך תודה. תודה שהצלת את מקום העבודה שלי. תודה ששמרת על מקום הפרנסה של הילדים שלי. בזכותך יש לי מה להביא לילדים שלי לאכול. אני אומר לו, בבקשה, אבל תספר לי מי אתה, שאני יודע את מי הצלתי. תספר לי סיפור. הוא סמנכ"ל כספים בחברה גדולה ומכובדת בירושלים. הלוואי על כולנו. אחת החברות הטובות במשק, שכולם רוצים לעבוד בה. הוא סמנכ"ל כספים, חותם על הדוחות, דוחות רבעוניים של $100 מיליון. הוא אומר לי, בתשעת הימים, לפני חודשיים, אני עולה לירושלים, יוצא מההתיישבות, פקקים, עולה לירושלים, יושב באוטו, שומע שיעור. אתה צועק שמה על שנאת חינם. שאלת למה השנאה היא חינם? תגידו לי, מה פתאום חינם? מישהו שונא בחינם? יש אדם שקם בבוקר ושואל, את מי אשנא היום? אדם שונא בגלל סיבה, כי דרכו עליו, כי הרחיבו לו, כי פצעו אותו. מה זאת אומרת שנאת חינם? איך חז"ל פתרו את הבעיה בקלילות כזו, שנאת חינם? איזה חינם? אין דבר יותר יקר משנאה. אנשים הפסידו הרבה כסף בגלל השנאה. מה פתאום שנאת חינם? ואתה אומר היום, שהשנאה היא חינם. השנאה היא תגובה לא נכונה, כי אנשים לא רואים, אנשים מגינים על עצמם. בסדר, אומר לי, אני עולה לירושלים, שומע את זה ממך שעה שלמה, אתה צועק את זה. אני מגיע לעבודה, קומה שלישית, נכנס ליחידה, יחידת הכספים, היחידה שלנו, פותח את המחשב, נכנס למייל, מחכה לי שם מכונת ירייה. RPG מחכה שם. מייל מהמנכ"ל. זה מנכ"ל של חברה של אלפי עובדים. תגיד לי על מה אתה חותם. אתה קורא בכלל את הדוחות? מה אתה עושה בה? בשביל מה אתה יושב פה בכלל? משחק סוליטר, מה אתה משחק שאתה יושב פה? מתברר שבדוחות האחרונים שחתמתי, הייתה טעות חשבונאית במיליוני דולרים. אם הדוחות האלה היו מגיעים לאמריקה, לבעלי המניות, אנחנו כולנו היינו הופכים אליו ולכנס. זה היה כותרת ראשית בעיתונים הכלכליים. במקרה הרע היינו אידיוטים, במקרה הטוב היינו אידיוטים, במקרה הרע היינו יוצאים אנשים שניסו לזייף דוחות. הייתה כמה סערת עולם, זה היה מפיל את המניות, זה היה נזק בלתי נסלח. אני כותב לי, תגיד, אתה סמנכ"ל כספים? אתה מנהל יחידת רואי חשבון? מה אתה עושה פה? מה מתעורר בי? ההישרדות. אני הולך לאבד את העבודה, זה פגישות נוראות. אני באתי לענות לו, מה שכולנו עונים, לעבור להתקפה. סליחה, גם אתה חתמת על דוחות. לא רק אני פספסתי, גם אתה פספסת. אבל מה אתה עוד צועק לי באוזן, הוא אומר?
אנשים לא רעים, אנשים מגינים על עצמם, אנשים חיים בקרבות הישרדות. וזה שינה לי את כל התפיסה, מה שקורה. לא ראיתי מולי מושחת ורע שמנסה להגיע לאחריות, אלא בן אדם שבעצמו נאבק על מקום העבודה שלו. ניגשתי לפינת קפה, שתיתי 2 כוסות, מלוא נוגמה. עליתי לקומה 5, ביקשתי להיכנס למנכ"ל, התיישבתי מולו, אמרתי לו, חטאתי, עליתי, קשרתי, אתה צודק. אני פספסתי, ואני באמת יעשה צ'קליסט, כל הפעולות שהייתי אמור לעשות, איפה פספסתי, אני אתקן את התקלה הזו. אבל אמרתי בעדינות, אני לא היחיד שטעה, היו פה עוד אנשים שטעו. היו פה עוד אנשים שפספסו. אז אני חושב שכולנו צריכים לשבת ביחד ולחשוב איך למנוע את התקלה הזאת. וישבנו ביחד וכתבנו מכתב לבעלי המניות, שגילינו את התקלה בזמן, ועשינו את חשבון הנפש להבין איך למנוע אותה, ואנחנו מבקשים שימשיכו לתת בנו אמון. הוא אומר לי, תשמע, חלפו חודשיים, אנחנו בראשם הרבה. בעלי המניות לא ראו את הטעות, לא ראו את המכתב ששלחנו. באוגוסט הם באיי סיישל, יש להם דברים אחרים לעשות מה שנקרא דוחות כספיים. אבל אני הצלתי את מקום העבודה שלי. כי אם אני הייתי עושה את מה שכולם עושים, ועונה לו בהתקפה, אז בסדר, הייתי מנצח את הקרב. אבל לא המנכ"ל, לא מחכה לי בפינה. עוד 3 חודשים הייתי מקבל הודעה שאיחדו 2 אגפי כספים, במקרה את זה שאני מנהל, ומפטרים מנכ"ל וסמנכ"ל אחד. זה הבעיה. כשהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו למחול ולסלוח, הוא בא ללמד אותנו משהו על המהות האנושית. הוא בא יישר כוח. הוא בא ללמד אותנו משהו על טבע האדם. הוא אומר, תאמינו לי, אני יצרתי אתכם, אני כתבתי הגדרות יצרן. אנשים לא רעים. אנשים צריכים תשומת לב, אנשים צריכים להרגיש יקרים, להרגיש חשובים, עוד הרבה דברים. אנשים נלחמים, נאבקים, אז מה צריכים לעשות? תגיד לו שוי, נמשיך. בסדר, אז הוא אמר, ביידיש אומרים, יותר גיזוק. אז הוא אמר, כל דבר שאדם אמר, זאת עניינים. אז הוא אמר. הוא אמר, אז היא אמרה. אמרו, נמשיך הלאה, להוריד את הראש, הדברים יסתדרו. לפני שנים, קיבלתי מהקדוש ברוך הוא אוצר, קיבלתי מהקדוש ברוך הוא מתנה. מה אני צריך? אני לא צריך כסף, אני צריך סיפורים. ממה החיים רוצה? אני רוצה סיפורים. שווה לי יותר מזה מכסף וזהב. לפני שנים עשיתי מצווה, קיבלתי מהקדוש ברוך הוא שכר. בשעת ערב, זה היה לפני הקורונה, הלכתי ברגל מכפר חב"ד לראשון לציון. עבדתי אז בכפר חב"ד, בצעירי חב"ד. ובערב הלכתי מכפר חב"ד לראשון. היה אוגוסט, כמו לפני חודש, היו 40 מעלות בחוץ, 38 מעלות בחוץ. ואני הולך ברגל. וכשגבר הולך, כל שכן רץ, ב-38 מעלות, רואים את זה על החולצה שלו. ואם הוא לובש ז'קט, גם רואים את זה על הז'קט שלו. אז כנראה שראו, שהעוברים והשבים ידעו שחם לי. ואני הולך ורץ ככה, וכל היום אני יושב, אז ככה חלץ את הרגליים. יוצא לידי מכונית, בכביש המהיר, בכניסה לראשון, מוציא ראש מן אדם, אומר לי, הרב תיכנס, אני לא יכול לראות אותך. אמרתי לו, תן לי לרוץ, הוא אומר, איך אני נראה כמו קורסה, תן לי לרוץ. הוא אומר לי, הרב, אני מזיע כשאני רואה אותך, אבל אני מתחיל להיות צמא, תיכנס. טוב, אמרתי, נעשה חסד, ניכנס. נכנסתי, נתן לי הקדוש ברוך הוא שכר. דלק שם איזשהו שיעור. שהוא דרשן ניטאי ידוע. סיפר סיפור שהתרחש אצלו, במשפחה, תזכירו לי בסוף, אתמול סיפרתי את הסיפור הזה, איפה אני לא זוכר, ניגש אליי בין... איפה זה היה? בניר גלים. טוב. ובכן, הסיפור הוא כזה. כך סיפר אותו דרשן, אמר שזה היה אצלו במשפחה. מעשה בבני זוג בירושלים, ש15 שנה לא זכו לילדים. 15 שנה. 15 שנה זה זמן של ייאוש. מי מקבל ניסים אחרי 15 שנה? אתה כבר אפילו לא מצפה לנס אחרי כל כך הרבה שנים. כל כך הרבה פעמים של תקוות וציפיות ואכזבות ורכבת הרים. התקווה זה משאב שנגמר, הוא לא משאב אינסופי. סוף סוף אתה מאבד את התקווה. 15 שנים הם כבר גמרנו, התחילו ללכת הלאה. ערב ראש השנה הבא הוא חוזר לבית הכנסת ואומר, היום הרב דיבר ודיבר על סגולה שלא הכרתי. אמר סגולה ללידת ילדים, לקנות את קריאת מפטיר חנה בראש השנה. בבוקר הראשון של ראש השנה אנחנו קוראים את המפטיר, הנס של חנה שאחרי 19 שנים נפקדת. באותם ימים להתפקד אחרי 19 שנים זה להתפקד בגיבול הבא. מה זה 19 שנים? אחרי 10 שנים כבר היה אפשר להתגרש. לא היו רופאים, לא הייתה פוריות, לא היו טיפולים. מה שלא קרה שנה, שנתיים כבר לא היה קורה. אחרי 19 שנים זה נס של יצחק ורבקה. וחנה נפקדת ויולדת את שמואל הנביא, משה ואהרון וכהניו ושמואל מקורא שמו. אז הרב אמר שלקנות את המפטיר הזה, זה לזכות בזכות של חנה, זכות גדולה לילדים. האישה אומרת, אז מה הבעיה?
מה אתה מספר לי את זה? הוא אומר לה, תראי, זה הרבה כסף. זה העלייה הכי מבוקשת. זה הבונבוניירה של בית הכנסת. יש קונים קבועים, החבר'ה הקבועים שמתחלקים בזה. הוא אומר לה, היא אומרת לו, תגיד לי, שמה נשמור את הכסף? שיעלה כמה שיעלה, למי אנחנו נוריש את הכסף שלנו? למי נוריש את הבית? בסדר. הוא היה אדם צנוע ושקט שמעולם לא ירים את הכל בבית הכנסת, אבל חזקה עליו מצוות אשתו, והוא תופס מקום טוב מאחורי הבמה. מסיימים שחרית, לפני קריאת התורה, הגבאי עולה עם הכרטיסיות, ומתחיל ראשון 100 שקל, שני 100 שקל, שלישי 500 שקל, מפטיר 1,000 שקל, 2,000, 3,000, 5,000, 6.5 באים לסגור, והוא קם ואומר 7, אולי 7,700. היום בחור חדש הגיע לשכונה, ומי הכניס אותך למכרז פה, זה מועדון סגור, אבל הוא מתעקש ב8, 9, 10, אתם יודעים, אדם שקונה כל שנה ושנה אחת לא קונה, כבר רואה סרטים שחורים, זה הכי גרוע. אז אנשים נאבקים איתו, 11, 12. ב-22.5 למישהו נפל לסיום. ב-22.5 מישהו פתאום קולט, זה לא הבחור הרגיל שקונה, זה לא הבחור שצריך שידעו שיש לו כסף. זה בן אדם שקונה בזעקת נפשו. זה בן אדם שמחפש סולם אחרון לתקווה. סימנו אחד לשני, עשו שקט, 22,500 שקל זכה. בשבילו זו הייתה קריאת ים סוף. הוא בחיים לא קנה, הוא בחיים לא דרש כלום, הוא בחיים לא הוציא סכומים כאלה בכלל. זה נורא בעדי. הוא מרים את העיניים לאשתו, היא מסתכלת עליו, רק אנחנו יודעים מה הקרבנו היום, שהקדוש ברוך הוא יפתח בשבילנו ציון. ראשון, שני, שלישי, רביעי, כשעוצרים לרביעי ניגש אליו בן אדם. איך אומרים? לא טיפש קטן ולא חכם גדול, אלא טיפש גדול. ניגש אליו ואומר לו, תשמע, ראיתי שקנית מפטיר חנה, אני צריך ממך טובה. לי ולאחי יש היום יורצייט לאבא, יום מזכיר יום פטירה לאבא, נפטר ביום הראשון של ראש השנה. אני ואחי קנינו עליות, אחי קנה שישי, אני קניתי שביעי, אבל אנחנו לא יכולים לעלות אחד אחרי השני, היינו לא מתואמים, היינו משני צידי בית הכנסת. אנחנו לא יכולים לעלות אחד אחרי השני, לא מעלים אחים, משום מה אין הרע. אז אני מבקש ממך טובה, בוא נחליף את העליות. אני אקח ממך מפטיר חנה, אתה תעלה במקום שביעי. תסתכל למעלה. ריבונו של עולם, כמה עוד פעמים אפשר לעשות את זה? כמה סיבובים ברכבת היום נגזר עליי לעבוד כבר? הייתה לי תקווה. כבר היה לי משהו להתאפס פה, בשביל משהו. אבל כל זה נמשך חצי שנייה, הוא מרים את העיניים ואומר ליהודי, זכה לו, לך תגיד הגבאי שהחלפנו הכל בסדר. היהודי הולך לגבאי, לא מבין עם מה הוא משחק. לא מבין עכשיו איזה ברוך הוא נכנס. הגבאי זה בוקר ראשון של ראש השנה, זה לחץ, זה התקיעות, בית הכנסת מלא, שם הסגנים יעבדו, שהחשמל לא ייפול, רק להגיע בשלום ל2 בצהריים. הגבאי לא מבין, בדרך כלל גבאים רגישים לסוג כאלה של טעויות, אבל לא מרוכז. אומר לו, בסדר. העלה את ההוא לשביעי, העלה את החכם הזה למפטיר, בתיאום כל היום. כל הנשמות הטובות התעוררו, בית כנסת חי מפדיחות כאלה, בשביל זה אנשים בהם. בקיצור, כל בית הכנסת עליו עליי. תגידי, אתה אידיוט, אתה רשע, אתה אנטיפן, אתה... מה יש לך בלב, תגידי? אתה לא מבין בן אדם חסוך בנים, תראה את אשתו, שבת ככה חיוורת. לקחו לה את... מה, בשביל מה זה היה? הבן אדם יורד למטה, וואי, עוד רגע תקיעת שופר. התחלתי עכשיו שנה, זה הספתח שלי. הוא לא מאמין. הוא ניגש אליו, לוחץ לו את היד, תרחם עליי, תבין אותי, זה יוצא של אבא, אני לא מורכז, רק להשיג את העלייה, רק להשיג את הקדיש, זה יום של לחץ. הוא אומר, תגיד ממני, רואה לך משהו, מה אתה רוצה? הכל בסדר, מחלתי לך בלב שלם, שנה טובה ומבורכת, מה חתימה טובה, מה אתה רוצה? הוא אומר, מה זה מה אני רוצה? אני לקחתי לכם את כבשת הרש, איך אתה כל כך אדיש? אומר הבן אדם, תשמע, אשתי ואני ניסינו את כל הסגולות האפשריות. היינו בקבר רחל, היינו בכותל, היינו ברשב"י, היינו מערת המכפלה, אין ציון בגליל העליון שלא פקדנו אותו. אשתי הולכת עם חוטים בכל צבעי הקשת. נעת הגורניש, כלום לא עזר. שום סגולה לא עובדת. סגולה אחת לא ניסינו לוותר. אולי דווקא זה יפתח לנו שער. הוא שומע אותו, לוחץ לו את היד, הוא אומר לו, אתה צדיק גמור, אין לי מה להגיד לך. חלפה שנה. אותו יהודי נגזל שלקחו ממנו את המפטיר עולה לבית הכנסת. הגזלן מחכה לו בכניסה. לוחץ לו את היד, אומר לו, תשמע אדוני, שנה שלמה אני מחכה לרגע הזה, אשתי ואני, כל השנה הזו לא ישנים. איזה עוול עשינו לכם? איך לקחנו לכם באמת את כבשת הרש? היום אנחנו מתקנים בתשובת המשקל, מידה כנגד מידה. סיכמתי קודם עם הגבאי בשקט, אני קונה מפטיר חנה, יעלה כמה שיעלה. הצעה האחרונה שהוא מקבל הוא מעלה עוד 100 שקל.
לא אכפת לי, עד 50,000 שקל אני יכול להגיד. אני קונה מפתיל חנה ונותן לך לקרוא. מחזיר לך היום מה שלקחתי לך אשתקד. אומר היהודי לא צריך, לפני חודש נולדו לנו תאומים. סיפרתי את הסיפור הזה אתמול בניר גלים, ניגש אליי רב היישוב. הוא אומר לי, הייתי באירוע שהיה הרב דוד לאו, הרב הראשי לישראל, והרב הראשי סיפר שהוא היה בברית של אחד מהתאומים האלה. הוא סיפר את הסיפור לפני ראש השנה. הוא אמר, הייתי בברית של אחד מהילדים האלה. אז מה אנחנו רוצים לומר? כמו שאנחנו דנים אחרים, ככה דנים אותנו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם מבקשים ממני מחילה וסליחה. תתנו מחילה וסליחה. אתם מבקשים ממני שאני אביט קדימה ולא אחורה. שאני אאמין שהחטא הוא חיצוני, החטא הוא פזיזות, החטא הוא משובה נפשית. תשמעו את זה גם אתם. גם אתם כשאדם מכאיב לכם תגידו, אתם גזעון, אז הוא אמר, יעבור לו. אבל אם אנחנו על כל פגיעה ועברתם שמה נצח, על כל פגיעה מקימים בניינים ומעירים את כל קבוצת הוואטסאפ המשפחתית ומכניסים גם את מי שאין לו וואטסאפ, אז מה אתה רוצה שיקרה? אני אגיד עוד נקודה אחת, הציבור הגיע בזמן, אתם לא אשמים שאיחרתי. אני אגיד עוד נקודה אחת שהיא תהיה יקרה ותהיה כדאית. אנחנו אחרי חי אלול, כ"ט אלול, היה ערב ראש השנה, יום ההולדת של הצמח צדק. אני רוצה להגיד וורט יקר שבעיקרים מהצמח צדק, מנכדו של בעל התניא. בשביל וורט כזה כדאי לבוא לפה. ואהבת לרעך כמוך. שמעתם? לא שמעתם. אם הייתם שומעים הייתם מזדעזעים. ואהבת לרעך כמוך. תאהב את הזולת כמו שאתה אוהב את עצמך. כמו שאתה נרקסיסט כלפי עצמך, מכור לעצמך, רדוף לעצמך, מאוהב לעצמך עד קלות, ככה תהיה מאוהב בזולת. באדם הזר שנוסע פה ברחוב, תעצור אותו, תעצור את המונית, ותאהב את הנהג כמו שאתה אוהב את עצמך. רציני? לא רציני. על זה נאמר כי קרוב אליך הדבר מאוד אפילו לא יכול לעשות אותו. הקדוש ברוך הוא סתם מוכר מילים. התורה שלנו היא יפת נפש כזאת, זורקת דברים שהם בלתי אפשריים. חס וחלילה, התורה הזו לא תהיה מוחלפת. מה זה כמוך? מי מצפה לאהוב את האחר כמוך? מה זה, זה פלקט? זה חיים שכאילו? זה משפטים יפים שכתובים על המקרר שלא מחייבים אף אחד? מה זה הדבר הזה? הרמב"ן רבי משה מנחמן אומר, תסתכלו, פרשת קדושים, לא יקבל לב האדם שיאהב את חברו כאהבתו את נפשו. הקדוש ברוך הוא אמר כמוך, אמר הרמב"ן בלתי אפשרי. לא יקבל לב האדם שיאהב את חברו כאהבתו את נפשו. אז מה זה כמוך? לשון הגזמה, לשון הפלגה הוא כותב. הקדוש ברוך הוא הגזים. עדיף לבקש ככה כדי לקבל ככה. אבל אם לבקש ככה לא מקבל כלום. היה פעם, הגאון רב חיים מבריסק, הגיע פעם לבקר אצל הגביר בבריסק, הוא רואה אותו, ההוא, כתבים כזה גביר ליטאי, מקובץ, כולו מסוגף, כולו סיגופים, יושב עם איזה פרוסת לחם יבש וכוס מים. התחיל רב חיים מבריסק לצעוק עליו. גביר כמוך צריך ליהנות ממעשה הבריאה, הקדוש ברוך הוא נתן לך כל כך הרבה. מה אתה אוכל לחם צר ומים לחץ? לך תקנה לחם לבן, אם תשים על זה פרוסה לקניק, מה יש לך? יצא החוצה, שואלים התלמידים את רב חיים, מה אכפת לך מה הוא אוכל? גביר, שיוכל, הוא מסגף את עצמו, לא רוצה ליהנות מהעולם הזה, נהדר. אומר רב חיים, תגידו לי, אתם נורמליים? גביר שאוכל פרוסת לחם שחור, מה ייתן לעני? כשיבוא העני ויבקש מה יקבל? גורנישט, את הפירורים. אבל אם לעצמו הוא מפרגן הקניק, אז שיבוא העני, ייתן לו לפחות פרוסת לחם. אז אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא ביקש הרבה כדי לקבל קצת, הכיר אותנו. אבל הצמח צדק אומר כזה רעיון, כמוך כפשוטו. תאהב את הזולת באותה דרך שאתה אוהב את עצמך. לנו יש מנגנון נפלא, מבורך, מדהים, חשוב מאין כמותו, לאהוב את עצמנו עם הכישלונות שלנו. הכישלונות שלנו לא מפריעים לנו להיות מאוהבים לעצמנו, להיות נאמנים לעצמנו עד כלות הנפש. את אותו מנגנון תפיק כלפי הזולת. באותה דרך שאתה אוהב את עצמך עם הכיור שלך, עם האיך שלך. באותה דרך תאהב את הזולת עם האיך שלו. אני לא יודע אם הזולת יש איך, לי יש, אני לא יודע אם הזולת יש, אני לא רוצה לדבר על הזולת חלילה. אבל תאהב את הזולת עם המורכבות שלו. מה הפשט? הדבר עצוב. לנו הקדוש ברוך הוא נתן מנגנון אדיר שנקרא נרקיסיזם, אהבה עצמית. על כל פשעים תכסה אהבה. זה מתאר אוויר נפלא, שמסיר כל כתם ועוון. תעבור על פשע ותמחה עשן. המנגנון של הנרקיסיזם עובד בשלושה שלבים. בהתחלה שנאה עצמית, אחרי זה רחמים עצמיים, אחרי זה התקרבנות. אני אסביר. נניח אני חוזר הביתה, אני כל מדבר על עצמי, לא עליכם, אתם כולכם מושלמים.
אני רץ מקום למקום, כל היום שיעורים, הרצאות ערב יום כיפור, אני אגיע הביתה 12 בלילה. כל היום, לא יוצא לי לאכול, אני אוכל מחוץ לבית. נוסע הביתה עכשיו, מפה כפר סבא, ברוך השם, היום אני אחזור מוקדם. מה החלום היחיד? אני חוזר הביתה, יש לי 40 דקות לחלום, שיהיה משהו לאכול. צלחת, עוף ואורן, צלחת מבושלת, אם אין פרי העונה. אין הרבה, כן, אצל אשכנזים אין הרבה מגוון, אני לא מבקש הרבה. אתם יודעים, להבדיל, שלמה המלך אומר, טוב לכת אל בית אבל, מלכת אל בית המשתה. יותר טוב ללכת לסעודת אבלים, ללכת לחתונה. מה פשוט בזה? מה פתאום? לא עושה לך רע על הלב, זה שמחה, מה פתאום? יודעים מה אפשר? טוב ללכת אל בית אבל של ספרדים, מסעודה של אשכנזים. על כל פנים, להבדיל שנהיה כולנו בעזרת השם לאורך ימים שנים טובות. אני חוזר הביתה, וחולה משהו לאכול. מגיע הביתה 12 בלילה, נהיית או כלום, אין גורניש, אתם יודעים, זה יום שלישי בשבוע שנגמרו הקניות משבוע שעבר ועוד לא עשינו קניות לשבת הבאה. אז אין בפריזר פרוסת לחם, אין ביצה קשה במקרר. מה אני עושה? לא נעים לספר, לא נעים. להתפרץ על הקורבן הכי קל. מתפרץ, אשתי האומללה והמסכנה, שחיכתה כל היום שאני אחזור. ואז מתחיל מנגנון של 3 שלבים. השלב הראשון, שנאה עצמית. רגע, אני מתקרר, הולך לי לוקח קריאת שמע, להגיד סידור קריאת שמע, מתחיל להגיד הרי אני מוכר. אני מרגיש תיעוב עצמי, שנאה עצמית, בא לי לטמון את עצמי באדמה כמו כורח. למה הגיעה להתקפה הזאת? בסדר, זה כן בשתיים, לא בשתיים, עובד אצלי, הייתה יפה, מה קרה? למה התנהגתי בצורה כזו? חוזר הביתה ב-12 בלילה, אני מתלונן, מה אני רוצה? 5 דקות תיעוב עצמי, לא יכול להסתכל במראה. ואז ברוך השם, על כל קשיים תכסה אהבה. הנפש מתחילה לרסס את המתאר אוויר של האהבה עצמית, של המרקסיזם. ואז אני מתחיל ללמד זכות על עצמי. סליחה, מה, אני סתם צעקתי. אני עד 12 בלילה לא אוכל. הגברת ידעה שלא אכלתי כל היום שום דבר, שאני אחזור ב-12 בלילה רעב. מה ביקשתי? כסף, זהב. ביקשתי משהו מנה מבושלת. 5 דקות לימוד זכות נפלא. מדהים! העורך דין הטוב ביותר במדינה לא משכנע יותר. ואז מגיע השלב השלישי, של ההתקרבנות. אני כל כך מרחם על עצמי שאני הופך מהתוקף לקורבן. אני לא מבין עוד איך אשתי יכולה לכעוס. איך היא עוד מעיזה לא להבין את מה שאני עובר? אומרת לך התורה מילה אחת, כמוך. את אותה דרך, את אותו מנגנון תפעיל כלפי הזולת. כשהוא חוטא נגדך, תעשה פעולה קטנה. תחליף את הדמויות. תגיד, אם הוא היה אני, מה הייתי רוצה שיחשבו עליי עכשיו? אם הוא לא היה הוא, אני הייתי עומד שם בצד הפוריה. מה הייתי רוצה שיעמדו עליי זכות? והייתי מוצא פתאום ק"נ טעמים לתאר את השרץ. הוא לא הבין, והוא לא התכוון, והוא לא ידע, והוא בכלל לא רצה, והוא לא חשב. חסר למצוא לנו זכות. עורכי דין מתפרנסים מזה. זה הרעיון. אומרת לך התורה כמוך, תאמין שהאחר לא שונה לך. כמו אתה, כשאתה חוטא, אתה יודע את האמת, לא התכוונת לחתום. לא רצית לחתום. אם היית יכול להחזיר את הגלגל לאחור, היית מחזיר אותו 1000 פעמים. אז למה חטאנו? למה? כי יש לנו יצר רע, כי יש לנו רגשות, כי אנחנו בסיסים, כי אנחנו קודם מדברים ואחרי זה חושבים. למה? יש הרבה סיבות. אבל זה רק איש כי תסתה אשתו, זה רק נכנסה ברוח שלו. זה לא משהו פנימי שבא מבפנים. את אותו לימוד זכות אומרת התורה, תחליף על הזולת. תעמיד אותו במקומך, ופתאום תראה אותו בכזה יופי, בכזאת דרך אחרת, בכזאת הסתכלות שלא ראית אף פעם. אז נסכם. הבעל שם טוב אמר הרי, שלפני מי אתה עתיד ניתן דין וחשבון. מה זה דין וחשבון? קודם עושים חשבון, אחר כך דין. הקדוש ברוך הוא קודם עושה דין, ואחר כך חשבון, חלילה. ברוסיה הקומוניסטית ככה עשו. קודם הם חרצו את הדין, ואחר כך בדקו למה. אין, הקדוש ברוך הוא ישר, צדקתך צדיק לעולם מתורתך האמת. אמר הבעל שם טוב דבר נורא ואיום. הוא אמר, קודם אדם חורץ דין על אחרים, ואחר כך עושים איתו חשבון. עושים איתו חשבון לפי מה שהוא חרץ דין על אחרים. מביאים לו מקרה שידון בו, וכמו שהוא חורץ את הדין של האחרים, ככה אחר כך שופטים אותו על מקרה כזה. אז אנחנו צריכים לדעת, ככל שאנחנו נהיה יותר מעריכי אף, ונושאי עוון ועוברים על פשע, ככל שאנחנו נהיה אופטימיים יותר, ונאמין שהוא אמר, הוא לא אמר, בני אדם הם טובים בסך הכל. בני אדם בבסיס הם בצלם אלוקים, כולנו באנו מאותו בית מדרש. ונצליח איכשהו להעריך אף. נהיה ראויים וזכאים לאותה הדרך שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. שהקדוש ברוך הוא
יאריך כלפינו אף, ויחתום את כולנו, יגמור לחתום את כולנו. לשנה טובה, לשנה מתוקה, לשנה של בשורות, של שפע, של שמחה, של שלום ואהבה, לשנה של גאולה כפשוטה, בקרוב ממש, של כוח.